הנהלת רשות השידור החליטה להכניס את תודעת אהבת המולדת בקרב הציבור הישראלי. הם החליטו לעשות זאת על ידי כך שיכניסו מה שיותר שמות של יישובים בארץ לתוך תוכניות הרדיו השונות. לדוגמה, כאן גלי צהלה, שדה בוקר טוב. תוכניתנו ממגרש הספורט, תיאור משחק כדורגל. כפר החלוץ של קבוצת שילר עבר את נווה המגן, שהוא תל השומר האישי שלו, נגח עם הראש בפינה והבקיע לשער הגיא. אחר כך הבקיע עוד שעריים, אבל פספס לפחות 100 שערים. אין השופט פסל את שער הגיא, כי הכדורי נגע ביד אליהו. הר הצופים זרקו אבן יהודה בעין השופט. אסף הרופא את עין השופט, התברר שאין גב לשופט, אבל הר הצופים המשיכו לצעוק, השופט בן שמן, השופט כפר יונה. בקיצור, המשחק היה מאוד מאכזיב. אבל זה שום דבר לעומת התוכנית בין כותלי בית המשפט, והפעם, לשמחתכם, משפט אונס. גרסת האישה. כבוד רמת השופט. הנאשם הבטיח שיבנה לי בית, יוציא אותי מצריפים, יוציא אותי מהמעברות, ויגור איתי. יום אחד בא עם הסוסיתה לקחת אותי. שמעתי את המכונית נצרת. אמרתי לו, איפה חנית? עשה את עצמו שלא כפרה רואה אותי. אחר כך פנה בנימינה, נכנס לפרדס חנה, שם עם הסוסיתה. אמרתי לו, תוריד את היד מרדכי. אמרתי לו, ססה מפה. אבל הוא לא ירוחם עליי. נתן לי סטירת הכרמל. ותפס אותי כמו צפת. הוריד לי את הגליל התחתון. והוציא את מגדל העמק שלו. פחדתי. לא רציתי שאבא שלי יהיה כפר סבא. שום דבר לא כפר עזר. הוא ביצע בי אונס ציונה. מאז אבי כפר סבא, בגלל הבית זרע שלו. תשובת הנאשם. כבוד רמת השופט, אין חפצי בה, היא סתם רוממה, עובדת ברחובות, אני לא ראשון לציון אצלה. היו לה הרבה הרמות מנשה בקריית חיים שלה. בשביל הר הרצל אחד היא נותנת לכל מי שרוצה, אין זיוון. אבל מה, באותו יום היא הייתה רעננה, עשתה אבו הגלה, שמה איפור בראש העין, הזמינה אותי להר הבית שלה, שנראה יותר כמו דיר יסין, אמרה לי, תכבה את האור יהודה. אז בחושך חיפשתי את פתח תקווה שלה. כבוד עין השופט, זה לא היה פתח תקווה, זה שער העמקים.
לעשות, הייתי חרמון לאללה. תשובת השופט: די, אני לא רוצה לשמוע את שער ההמשך. חסר לך בורג בראש הנקרא. אתה קצת לא שפעים. בגללך עכשיו גם אני חרמון. חרמון!